בוקר טוב לכולם, היום אני רוצה לעשות סיכום של מבנה העבודה, הדרישות שנדרשות, הרבה שאלו את אותן שאלות, חלק מרוב הדברים כבר עברתי עליהם, אני אסכם אותם, אוקיי? אז אני פותח בעצם מסמך וורד, א' כל נתחיל במבנה העבודה, מה העבודה אמורה להיות ואיזה חלקים אמורים להיות בה, בסדר? אז בואו נתחיל. ואז אני גם מענה לשאלות למי שיוצא. אז קודם כל, כמובן יהיה לכם דף הבית. למה לא אוהב אותי? רגע. דף. שער נקרא לזה. שער. בשער אתם יודעים מה לעשות, נכון? אתם כותבים את הבשר, אתם כותבים את הנושא. חלק מכם כבר עשה את זה. אתם רושמים את, כמובן, את השם של המכללה, שם המכללה, שמות הסטודנטים. וכמובן עם תעודת זהות. בסדר? זה לשער. אחרי זה יש לנו תוכן ענייני. בסדר? ואני אשים ככה שיהיה לכם שתדעו מה זה כל דף. אני אעשה את זה ככה. תוכן ענייני. מה יש לנו בתוכן העניינים? זה כמו בכל מסמך שאתם עושים. אתם יודעים, הדף והנושא שהוא מתחיל, אוקיי? אוקיי. בואו נראה, האמת, אני אתחיל מתוכן העניינים ואחרי זה נפרק אותו. יש לנו מבוא. אחרי המבוא, יש לנו סקירה ספרותית. אחרי סקירה ספרותית, עכשיו זה תלוי בסוג העבודה. ברוב העבודות אני ממליץ, אוקיי? שיהיה לכם שלושה פרטים, זה קלאסי, אוקיי? אם החלטתם על ארבע, זה גם טוב. אחרי זה יש לנו פרק א', אתם כמובן תיתנו לו כותרת, פרק. כמה זה הסקירה? כמה דפים? הכל אני אגיד, מבטיח לך. הכל... אני אגיד, ואחר זה גם הייתי נורא רוצה לשמוח שאלות והבהרות בשמחה. ג' אחרי זה יש לנו סיכום ומסקנות. ואחרי סיכום ומסקנות יש לנו ביבליוגרפיה. תגיד לנו גם איך מכינים אותו? הכל אני אגיד, ביוגרפיה. ואם יש, למשל, אילנה עושה על אלטמן, אז אם יש חישובים שאת רוצה אולי לשים אותם, אתה יודע, זה יותר מדי מספרים, אפשר לעשות ראי נספח בעבודה, והנספח, את את המספרים, את כל הטבלאות, אם את מכינה הטבלאות, יכולה לשים אותם בנספחים. אם זה גרף או שזה טבלה קטנה, אפשר לשים את זה ב... החישובים או מה? לאו דווקא... כאילו ה-X1, X2, X3 וכאלה? בדיוק, נגיד הטבלה הארוכה שאת עושה, את יכולה לשים בנספח. בסדר? אבל לעומת זאת, כשאת משווה, נגיד, לפי מה שעשית בעבודה, כן? האם אלטמן השתנה או מה המשמעות, זה את שמה בעבודה. וזה אני אלך איתך בפרטי, אחרי זה כשנגיע לשם, אני אעזור לך גם יותר ספציפי. בסדר? בואו נראה מה אנחנו רוצים בכל חלק וחלק. אז תראו, מה זה מבוא טוב? מבוא טוב הוא מעין, זה נראה כאילו חזרה, יש לי פרק סקירה ספרותית. אז למה אני צריך לעשות סקירה ספרותית במבוא? לא. אני קורא לזה בכוונה תקציר.
סקירה, ספרותית. זה לא באמת סקירה אפילו, הייתי אומר, זה מעין משהו שפותח את הנושא לקורא שכאילו הוא לא יודע כלום על הנושא. אז זה סקירה של המבוא, עד עמוד וחצי שתיים זה פגז. תמיד את המבוא לסיים, ומה אתם הולכים לעשות, מה הנושא בו אתם דנים. זה סיום טוב של המבוא. עכשיו הרבה, ובטח שמעתם אולי, הרבה פעמים אפשר לנסח את זה בתור שאלת מחקר, בעיקר בעבורה אמפירית. סמינר זה, שמתי לב במשך השנים, זה יותר מדי לסמסטר אחד, אוקיי? ולכן אני גם מקבל עבודות אמפיריות, אז אפשר, למשל, אם זה עבודה אמפירית, אז זה קלאסי להגיד מהי שאלת המחקר, מהי ההשערות. אז אני אכתוב פה, אוקיי? שאלת מחקר. לא חובה, אפשר גם בניסוח, בעבודה הזאת אנחנו נדון בכך וכך וכך. בסדר? יש כאלה שאוהבים אפילו אחרי זה להוסיף מה היו הממצאים. אני מציע להשאיר את זה לסיכום מסקנות. בסדר? שאלת מחקר. אני אסביר, שאלת מחקר, הרבה פעמים, עברתי לאנגלית. מה יהיה? אין לי מחשב, אין לי את האותיות בעברית. שאלת מחקר. פה השערות. מה זה השערה? השערה, למשל, אם יש לי שאלה כללית, האם יש הבדל בין שכר... האם השכר במשק הוא בהתאם למגדר? אני סתם נותן שאלה כללית, בסדר? אז עכשיו אפשר לפרק את זה. האם השכר נובע מכישורים של במגדר, כלומר גברים הם יותר משכילים מנשים? האם זה הולך לפי מגזרים? במגזר החרדי, לעומת המגזר החילוני, המגזר ה... הדרוזי, המגזר הערבי, כל המגזר, האם זה הולך לפי זה? סתם אני אתן דוגמאות. אז השאלת המחקר, האם יש הבדל בשכר בין, במגדר, לפי מגדר, כלומר בין גברים לנשים, ואז בשערות, אוקיי, אני יכול לחלוק את זה לשלושה, נגיד, נושאים שמעניינים אותי. ואז באופן אוטומטי, כל השערה מקבלת פרק. אני חוזר. אם אני נותן מהו הנושאים, מהו הנושא או מהו הנושאים בו אנו דנים בעבודה, אז אפשר להגיד שפה אני כבר מתווה לקורא, תראה, הקורא קרא את הקציר, הוא יודע על מה הוא הולך לדבר, הוא ראה את הכותרת, מעניין. אחרי שהוא ראה את הכותרת, אז הוא אומר, אוקיי, בוא נקרא את המבוא. הוא מתחיל לקבל רגע כללי על הנושא, רגע כללי על התחום, ואז אתם ממקדים אותו על מה אתם באמת הולכים לדבר בעבודה. כתיבה טובה זה שאחרי שכתב... עמוס, יש לי שאלה אחד, אתה בעצמך בודק את העבודות? כן, בוודאי. אז תפנק אותנו בציונים. אני אפנק אותך בזכות, לא בחסד. אתה יודע מה ההבדל? אני לא אתן לך מתנה. אני אביא אותך שיהיה מגיע לך לקבל ציון גבוה. ואין סיבה. הניסיון שלי מלמד שבאמת יש סטודנטים מצוינים. ואתם יכולים לכתוב עבודה יפה מאוד. וכל עזרה שבעולם, בשמחה אני אתן לכם. ככה כשאני כותב לך ציון גבוה, עם מכל הלב, וגם אתה מרגיש טוב שלמדת הרבה. בסדר? תודה. בשמחה. עמוס. כן. אם יש הגדרות מחוקים, אז להוסיף את זה במבוא או סקירה ספרותית? אז זהו, זה נראה כאילו זה
וזה, זה כאילו הוא חוזר על עצמו. במידה מסוימת, כן. כי מה המטרה של המבוא? לעניין את הקורא. הקורא קורא, נגיד, הוא אומר, האם בכלל אני רוצה לבזבז את הזמן שלי להיכנס לעומק? אולי המאמר הזה לא מתאים לי. אז את בתקציר הזה, וזה קראתי לזה תקציר, את בעצם מתקצרת חלק גדול ממה שאת עשית בסקירה הספרותית. בסדר? זה לא, זה חזרה אומנם, אבל זה חזרה הגיונית. הבנת? זה כמו שאת הולכת לראות סרט. את אומרת, אני רוצה לראות את הסרט הזה או לא. בוא נראה אם יש איזה טריילר, נראה איזה תקציר של הסרט. אז את רואה את התקציר, וואה, נראה מעניין, את רואה את הסרט. אז מפה הסרט מתחיל. הבנת? כן. וזה, מה עושים לך בתקציר? נותנים לך את הדברים שעליהם הסרט הולך לדבר. ולכן, מבוא מצוין זה מבוא שגורם לקורא לרצות לקרוא את העבודה. ואז פה את ממקדת אותו, מה הוא הולך באמת לקרוא, מה הנושאים שבהם את דנה. אז אם זה עבודה אמפירית, וגם עבודה לא אמפירית, את ממקדת אותו, אחרי שנתתי לך רקע כללי, יש כאלה ששאלו אותי האם לשים רקע. זה בעצם אפשר לקרוא לו גם רקע. הבנת? ואז הבן אדם יודע, תחשבי על קורא שכאילו לא מכיר את הנושא. ואז אתם מקדתם אותו. על זה אנחנו הולכים לדבר, זה הנושא. אלה הדברים העיקריים בתחום, אוקיי? ואחד, ואנחנו בעבודה הזאת הולכים להתמקד על הדברים האלה. זה השאלה העיקרית, זה הנושא העיקרי. ואתה יודע מה? אנחנו הולכים, ואנחנו בזה נדון ב... הנושא הזה, הנושא הזה והנושא הזה, זה נקרא השערות. הבן? בעבודה אמפירית יש אפילו נוהגים לכתוב, שאלת המחקר תהיה היא כך וכך וכך. ונדון בהשערות הבאות, 1, 2, 3. גם זה בסדר לעבודה אמפירית בעיקר. בעבודה, ברוב העבודות שלכם שהן עבודות עיוניות, אפשר לכתוב את זה כפסקה. בסדר? שאלות עד לנושא הזה של המבוא, כולם הבינו מה המטרה, איך עושים אותו. בין עמוד וחצי לשתיים זה מבוא מצוין. עמוס, ואם זה לא כתוב לא בצורה אמפירית ולא בצורה של סמינריונית? לא, אין, זה או אמפירי או עיוני. אם זה לא אמפירי, זה אוטומטית עיוני. אוקיי. עיוני זה אומר שאתה מתבסס על נתונים של חוקרים אחרים. אבל אתה דן לעומק, חוקר אותם, מנתח אותם, משווה אותם, הבנת? אבל אתה לא הלכת, למשל, אילנה, היא עושה עבודה אמפירית. היא עושה להתמן, היא אוספת נתונים, ככה אני אדון, בעצם בעבודה אמפירית, יש פה, אחרי הסקירה הספרותית, צריך להיות פה, אני אכתוב את זה אולי במרכאות כאלו, בעבודה אמפירית ונתונים. ואחרי שאני מדבר על הסקירה הספרותית, אני אסביר את זה גם. אז מי שעושה עבודה עיונית לא חייב לעשות את הפרק הזה. בדרך כלל, בעבודה עיונית, אתם יכולים בסוף כתב אני אגיע לזה. בסדר? אני אדון בזה. אוקיי. אחרי שיש לי, מה המטרה של הסקירה הספרותית? פה אתם מגלים, כן, מה אנשים חקרו באותו נושא? מה עשו חוקרים אחרים? אוקיי? פה אתם יכולים, מי שמתעסק נגיד במחירי העברה, אז הוא יכול לתת סקירה ספרותית על חשיבות הנושא, אוקיי? השתלשלות הנושא הזה בעולם ולאורך זמן, אוקיי? זה יכולה להיות סקירה ספרותית מעולה. נתתי דוגמה מחירי העברה. יכול להיות, אצלכם למשל, אווירן, אתה בסקירה ספרותית יכול להגדיל את החשיבות מעבר למחירי העברה, הנושא אצלכם הוא נושא שבגלל ההתפתחות הטכנולוגית, בגלל הסתעפות הנושא הדיגיטלי בעולם, זה מעלה סוגיות חשבוניות ובנושאי מיסוי בינלאומי, מעבר לדברים הקונבנציונליים בעבודה, במחירי העברה. זה קלאסי, זה המקום לציין, להדגיש. ועד מישהו שקורא את הסקירה הספרותית אומר, וואלה, זה אחלה, נושא מאוד מאוד מעניין. בסדר? אני אדלג בשלב הזה רגע על העבודה אמפירית, על
כבר כזה ואני אחזור עליו. יש שאלות לגבי הסקירה הספרותית. סקירה ספרותית מצוינת, זה בין 2-3 עמודים. עכשיו, אל תעססו ואל תחשבו שאתם כאילו חוזרים על עצמכם. יש פה הרבה מקום. הרי בתקציר אתם תציינו דברים שאתם תעשו בסקירה. וגם בפרקים הרי אתם מתייחסים למה שיהיה בסקירה. זה לא חזרה. עם יד על הלב, אני למדתי את זה בכתיבה יצירתית, אוקיי? הרבה פעמים מלמדים אותך באמת, נגיד מבוא מצוין, זה מדהים, זה קשה לאללה. אני האמת לא, אני גם הוא כמו רואה חשבון כלכלן, באמת היה לי מאוד קשה ללמוד את זה. אבל אחרי שלמדתי את זה, זה היה ממש תענוג. כשאני כותב למשל מבוא, איך כותבים מבוא של מקצוענים? יש לו כמה פסקאות, אמרנו עמוד וחצי, 2. פסקה ראשונה שהיא כתובה בצורה גאונית, כן? כל משפט בפסקה הראשונה צריך להיות מאוד מתוכנן. מה זה אומר? שאחרי זה כשיש לי את הפסקה השנייה, אני מתחיל אולי באותו משפט שהתחלתי בפסקה הראשונה. אני לא דורש את זה. זה באמת מיומנות. שבאמת צריך לקחת קורס שלם איך לכתוב עבודה מקצועית סופר. זה לא הקורס הזה, אני פותח לכם את העיניים. עם יד על הלב, מי שחכם, לוקח קורסים אחרי שתגמרו את התואר, או אולי בשנה רביעית, תקחו לכם קורסים במדעי המחשב ובכתיבה. זה שתי החולשות שלכם. חולשה זה אין לכם יכולת לכתיבה. גם אני, כשהייתי בשלב שלכם, לא היה לי את היכולת. איפה אתם במצב הרבה יותר טוב ממני, כשאני הייתי סטודנט בשלב הזה. זה החיים, מה לעשות? אז לוקחים קורס, אני הייתי מחפש, אני לא מכיר בעברית, אבל אני ממליץ מכל הלב, קחו קורס בכתיבה טובה, בכתיבה יצירתית. אני בטוח שיש מוסדות שמלמדים את זה, אבל תחפשו טוב טוב. אני למזלי הרב באמת לקחתי את זה באוניברסיטת שיקגו, קורס אחד כשהייתי סטודנט, וקורס אחד אחרי שסיימתי את הדוקטורט, מאותו מוסד. הם עשו עבודה מדהימה. נהניתי לכתוב להם את הצ'ק, עם יד על הלב, ועם יד על הלב שלחתי גם תרומה של $1,000, כמה שנים אחרי. כי כל כך האמנתי במה שהם עושים. אוקיי? כי אני חושב זה מאוד חשוב להיות מסוגל לכתוב כמו שצריך. אוקיי. אז דיברנו על המבוא, דיברנו את המהות של הסקירה הספרותית, אוקיי, סליחה. זה הכוונה 2-3 עמודים, זה סקירה ספרותית מצוינת. אחרי זה, אני אחזור לעבודה אמפירית, אוקיי? אולי אתה יודע מה, אני אגיד את זה כאן. אילנה, לך יש עבודה אמפירית, אוקיי? אז התיאור נגיד איזה חברות השתמשת בהן, את יכולה לתאר אותן כאן. זה נתונים. שיטת המחקר. שיטת המחקר אצלך זה שימוש בנוסחת אלטמן. אז פה את יכולה לתאר את נוסחת כאילו השיטה זה אלטמן ואז לתאר את הנוסחה? מעולה. עכשיו תכף אני ארחיב טיפה אלטמן. עכשיו מה זאת אומרת לתאר את נוסחת אלטמן? אל תכתיבי על כל הנושא שאת יודעת על אלטמן. רק על הנוסחה, מה היא כוללת? את יודעת, יש לה 5 יחסים פיננסיים, ויש לו נוסחה. נכון? כן. ואחרי זה את אומרת, זה א', 2, יש לך נתונים. זה אחרי זה את יכולה להקדיש פרק על אלטמן. והנה, דבר יותר, ואני אסביר לך, מה ההבדל בין פרק א', נגיד, נוסחת אלטמן, יכולה להיות נוסחת, אלטמן. בסדר? עכשיו, פה את יכולה להגיד, המאמר הראשון היה בשנת 1968. כאילו סקירה זה תקציר כזה בקטנה? סקירה זה... תראה, יש למשל בסקירה הספרותית, את יכולה לדבר, היה מאמר כזה וכזה, אלטמן יצא בשנת 1968, אוקיי? החדשנות שלו הייתה של שימוש בכמה יחסים פיננסיים, במקום להתרכז על כל יחס ויחס בפני עצמו.
ואז את מתארת, ואז הוא יצא עם המודל שהוא הפך להיות כך וכך. את יכולה אפילו להסתמך על מאמרים אחרים, מצוטטת אותם, החשיבות שלו בעומדן של האם חברה תפשוט את הרגל או לא. החשיבות שלו שבביקורת הרבה פעמים אפילו משתמשים לחישוב, אם למשל רואה חשבון חושב שאולי צריך להוציא הערת אזהרה, כי הוא חושב שהחברה עלולה להיות בפשיטת רגל, אז הוא נהוג שהוא יחשב גם את מדד אלטמן להסתמך עליו בחוות דעתו. בסדר? אחרי זה את אומרת, מאמרים נוספים, מאמר כך וכך, כן? הסתמך על אלטמן והמשיך לפתח ומצא כך וכך. אינגברג, לדוגמה, פיתח מודל דומה למדד אלטמן, שהוא מיועד לחברות ישראליות, והוא הודיע למסקנה שצריך להשתמש עם חמישה יחסים אחרים. זה את יכולה לעשות בסקירה. שמת לב, לא נכנסתי לעומק על אף אחד מהם, הזכרתי כמה מהם. דרך אגב, אלטמן ב-1992 הוא כתב עוד מאמר, הוא שיפר אותו. אלטמן אחרי זה עשה גם מדד לחברות פרטיות לעומת חברות ציבוריות. בקצרה, פסקה קטנה בסקירה ספרותית. את אחרי זה יכולה לדבר פרק על מדד אלטמן, פה תיכנסי לעומק יותר. הבנת? אחרי זה את יכולה לעשות פרק 2. חברות אחרות, אוקיי? בסדר? שעשו משהו בסגנון, אז את חוזרת, כאילו את חוזרת, הזכרת עם אינגבר פה, את מזכירה אותו פה, כי אני מדברת על השוק הישראלי. את יכולה להגיד איך הוא עשה את הניתוח שלו. את מבינה אותי? כן. באינגבר. או באינגבר, הוא הגיע למסקנה שהשוק הישראלי הוא מאוד שונה. תצוטטי אפילו מהמאמר שלו. תגידי באיזה חברות הוא השתמש בישראל. זה את לא תעשי בסקירה הספרותית. אבל פה את יכולה להרחיב. הבנת? אז יש לך פרק יפה מאוד בפרק ב'. פרק ג' יכול להיות קצר יחסית, כי הידע שלכם במתמטיקה ואלגוריתמים היא מוגבלת. זה מובן. אתם רואי חשבון, אתם לא מתמטיקאים, אתם לא אנשי מדעי המחשב. אבל היום, אני כתבתי למשל, והאמת, קארם, אחד הסטודנטים שלי, הוא עובד איתי היום, הוא כתב על פשיטת רגל. הוא עשה מחקר על וחיזוש של פשיטות רגל, הוא השתמש עם מודל של אלטמן, אבל הוא גם השווה את מודל אלטמן למודלים יותר מתוחכמים בנורל נטוורק. לא דורש, זה חריג. מכל השנים אולי היה לי שתי סטודנטים כמוהו. מאוד חריג, אפשר לקבל גם 95, 96, גם בלי לעשות משהו. לא נתתי 100. יש אולי 2 או 3 שנתתי 100. כל התקופה שלימדתי סמינרים מהסוג הזה. לא דורש, באמת אין הבדל בין 95 ל-100. 100 זה רק להגיד, וואה, אתה סופרסטאר. לא צריך, אוקיי? אז פה את יכולה כמעין סקירה על מודלים חדשניים שבאו ומתחרים עם מודל אלטמן. נורל נטוורק למשל, זה מודל מאוד חדשני. אני משתמש כמעט רק בנורל נטוורק, אוקיי? אני משתמש עם מודלים של ריקור על נורל נטוורק, הרבה יותר מתוחכם. זה עושים דוקטורטים בתנושאים האלה. אני לא דורש את עדי, אבל היום את יכולה למצוא משהו, אפילו באינטרנט, אפילו אולי בעברית, אני אנחה אתכם קצת איך לגמור את פרק ג' במקביל. זה עבודה באמת מעולה. בעיניי זו עבודה מעולה כשהיא מנוסחת בצורה הזאת. בסדר, אילנה? תודה. בסדר? אז הנה, יש לנו מבנה יפה של עבודה אמפירית. בעבודה, עכשיו אני אוריד את החלק הזה, כי רוב העבודות, חלק ממכם, אין לכם את העבודה האמפירית, אני אוריד אותו, לא חייבים. מה שכן, חכם, זה בוא נאמר, בוא ניקח את שלכם אבירן. בסדר? אתה איתי אבירן? אני איתך לגמרי. מעולה. אז בוא נאמר אצלך, יש לך סקירה ספרותית. הבנת מה אתה צריך לעשות בעבודה שלך, אולי תגיד לכולם. בשביל מה זה טוב, עמוס? למה לא?
שוטף את היד, אל תדאג, לא יורד לך דקה מהמציון, גם אם מישהו יעשו דומה לך. לא, מה, לא אכפת לי שיעשו דומה לא דומה. סגירה ספרותית, אתה דן בנושאים שנבחנו בתחום של מחירי העברה, וחושף את זה קצת, אם אתה מוצא מאמר או משהו כזה, ואתה אומר גם הנושא הזה עלה במאמרים אחרים. אחרי זה יש לך שלושה פרקים, ואתה דן בו משלושה זוויות שונות, ודיברנו עליהם, נכון? אנחנו באמת לא הבאנו את זה בנושא אחד ספציפי, כי הלכנו על מגוון תחומים, כי התחום הזה הוא, אתה יודע, הוא גדול ורחב. בדיוק, אז אתה אומר, אני עכשיו, אחרי שנתתי סקירה ספרותית לקורא על האתגר במחירי העברה, ועוד יותר אתגר בנושא של מסחר אלקטרוני, אלה האתגרים, אתה יכול לדבר על כל מיני נושאים כאן. תלוי בכם, זה באמת ביצירתיות של הכותב. דיברנו גם על דוגמה האתגר שאני נתתי לכם, זוכר? אתה יכול להתייחס אליו בסיום כל פרק ולסכם, לדון באתגר הרציני הזה בפרק ג', מה שתחליטו זה מעולה. זה חייב להיות בצורה כזאת, אבל שזה מתחיל במבוא, עובר לסקירה, ואז... מבוא, כן, מבוא, בוא נגיד ככה, עד סיום הסקירה זה קלאסי, נדרש, לא שאני דורש, כן? זה נדרש בכל עבודה סמינריונית, בכל עבודה מקצועית, בכל עבודה אקדמית. עד לנקודה הזאת זה קלאסי. פה זה חופש ההתבטאות שלכם, היצירתיות שלכם. בסדר? מה, זה בסופו של דבר גם אנחנו ספציפית, יש לנו נושא שהוא... אתה לא... עוד העולם עוד לא החליט איך להכריע בו. אז אנחנו סטודנטים לא נדע להכריע בו. ולזה אמרתי, קלאסי תחלק לשלוש אם אתה יכול. אם אתה יותר יצירתי, מה שתחליטו זה מצוין. קלאסי, בדרך כלל הקורא, מצד הקורא, זה קלאסי לראות שלושה נושאים. איך אתה מחלק, אם אתה מחלק אולי רק לשתיים, לארבע, זה בידך. בסדר? תגור. מעולה. סיכום ומסקנות, ביבליוגרפיה, נספחים, זה גם קלאסי. זה בכל עבודה מצפים. בסדר? זה קלאסי, זה קלאסי, והחלק הזה ביד היוצר. בסדר? אני אתן לך דוגמה. אילנה למשל, כן? במחקר של אילנה זה קצת שונה, אבל למשל אם מישהו היה עושה ניתוח אירוע, או מישהו עושה ניתוח אירוע, נגיד האם הכרזה, יש שנים שיש קופצה, יש כמה קבוצות אפילו, האם הכרזה דיווידנדית משפיעה על תשואת המניה? כלומר, האם בעקבות זה שחברה, או האם חברה משנה מדיניות של הכרזה דיווידנדית, האם זה פתאום מעלה לה את התשואה אחרי זה? אוקיי? אז יש לי לפני ואחרי. אז יש לי חלק של מחקר אמפירי, מתארים את החברות, מתארים את הנתונים, מתארים איזה תעשיות הם. אחרי זה הם דנים בכל מיני השערות, האם זה משפיע על תשואה, האם זה משפיע על ערך המניה, כן? האם זה משפיע תשואה למניות, ואז הם מחלקים את זה לפרקים, ואז בסוף כל פרק יש להם מעין תת סיכום. יש להם פה גם תת סיכום, פה גם תת סיכום. סיכום ומסקנות, הם מחברים את כל המסקנות, את כל התוצאות, ואז מסקנה סופית, אוקיי? זה גם סטייל, כמו שאמרתי, ביד היוצר, אוקיי? סיכום ומסקנות זה כמובן מתקשר. איך עושים סיכום ומסקנות מצוין? העליתם את האתגר בסוף המבוא, זוכרים? זוכרים? כן. קורא, התת מודע שלו מצווה לקבל תשובה מנחה בסיכום ומסקנות, על מה שהעליתם במבוא. ולכן פה אני הייתי מציע, כן, להרחיב, אתם לא חוזרים, זה לא כאילו אתה כאילו בזבזת מקום כי אתה חוזר, לא. אתה מעלה את הסוגיה, אתה אומר מה היו הדיונים, מסכם אותם בקצרה, ואחרי זה מה המסקנות שלכם.
אוקיי? שתיים, אנחנו גם יכולים להגיד, עוד פתוח הדיון, ובשנים הבאות כנראה הנושא הזה יוכרע על סמך פסקי דין, יוכרע על ידי הפרקטיקה של רשות המיסוי, אוקיי? יושפע גם מחוזים, אני מתייחס למשל לעבודה שלכם, אבירן, אוקיי? כן. יש לכם המון סוגיות שאני לא חושב שאפשר להגיד, זה מה שצריך להיות. עם יד על הלב, אי אפשר. יהיה הדרך לעוד 20 שנה עד שיחליטו איך שזה יהיה. גם עוד 20 שנה, עולם לא בטוח. לא בטוח, חד משמעית. יכול להיות שגם אף פעם לא. נכון? יש פה שאלה, בשאלה אצלנו זו שאלה שמאוד קשה להכריע בה. אבל תראה, מתי, גם אם לא הכרעת, העבודה הזאת לא מיועד שאתה תכריע. העבודה הזאת היא מלמדת אותך איך אתה כותב מסמך שלקוח מצפה לקרוא אותו. בייחוד אם אתה הולך גם באקדמיה, אם אתה כותב עבודה מקצועית ורוצה לחייב 20 אלף דולר על מסמך מהסוג הזה, או 30 אלף דולר, או אפילו 50 אלף דולר. סיכום ומסקנות אמרנו, כתיבה טובה של סיכום ומסקנות, התייחסות לחלק האחרון של המבוא. תסכמו, אחרי שיש לכם, אתם סקרתם את הנושא, אמרתם מה אתם הולכים לדון, דנתם בו, פה אתם מסכמים, בהתאם לחלקים שהגדרתם במבוא. זה כתיבה מצוינת. אוקיי, מה אני הרבה פעמים עושה כשאני רוצה להחליט אם לקרוא מאמר שלם, זה יושב שם 30 עמודים, נוסחאות, אני הולך להשקיע את ה, נגיד, 4-5 שעות שלי, גם זה יקר. מה אני הרבה פעמים עושה? קורא את, פה אתם לא נדרשים לעשות תקציר. אז אני לא, אני קורא תקציר, נראה מעניין, אני קורא את המבוא. אחרי שאני גורם את המבוא, לפני שאני נכנס לכאן, אני קופץ לסיכום ומסקלות. רואה מה הוא קיבל. אם זה נראה לי בכיוון שלי, זה הולך לעזור לי, אני מתחיל לקרוא. עמוס, אני אגיד לך למה אתה קופץ ישר לסיכום ולמסקנות. כי מי שמנהל, בסופו של דבר, רוצה לראות את השורה התחתונה. נכון, אבל אחרי שהבנתי שזה עונה לי לדרישה, אני רוצה להבין על מה הוא הסתמך בסיכום ומסקנות שלו. אתה צודק ב1000%. נתת לכם כאן המון טיפים, איך אפשר להתחיל את התהליך, התחלנו אפילו מלקרוא בעברית. עברנו לוויקיפדיה באנגלית. וויקיפדיה זה לא מקור שאפשר לצוטט אותו מבחינה אקדמית. אלא מה? בוויקיפדיה, בחלק התחתון, הם מצוטטים הרבה מאמרים אקדמיים. תעשו שם קליק, תקראו את התקציר, תראו שהוא קשור לאחד הנושאים שהזכרתם בסקירה, אוקיי? רק אסמך התקציר, תצוטטו אותו. איך לא להתבלבל או לא להתברבר בתחום של ציטוט. אני אתן דוגמה, אפילו אחד המאמרים שלי, סתם דוגמה. נגיד מי שעושה על XBRL, הזכרתי את זה בהתחלה. לכו לגוגל, סקולר, היי רגע, סליחה. אני הולך לגוגל סקולר. אוקיי? יש מאמר שמצאתי אותו, נגיד, לא משנה איפה, אוקיי? נכנס לגוגל סקולר. בוא נאמר, אני יודע, XBRL, עמוס ורימונה כתבו על XBRL. אז אני כותב פה XBRL, עמוס ברנס, או רימונה פלס, לא משנה. הנה, מיד יוצא לי, אתה רואה? Making investment decision using XBRL. זה מאמר, כן? אתה יכול לקרוא אותו, אני הייתי עושה פה קליק. הנה, במאמר הזה, האבסטרקט זה תקציר. האבסטרקט הוא קצר, תראה כמה זה, תראה כמה זה קטן. אני קורא את זה. כמה עולה המאמר הזה? אני לא קורא אותו. האם הוא רלוונטי, האם הוא נוגע באחד הדברים שאני דן בו בסקירה הספרותית? פגז. עכשיו אני רוצה לצוטט אותו. איך אני מצוטט אותו? ולא לבזבז זמן. שימו לב, בגוגל, סקולר, יש לו
את הגרשיים האלה, זה נקרא ציטוט, סייט, ציטוט. אני עושה פה קליק, הם כבר עשו לכם את העבודה. שימו לב, בישראל ובאירופה ובארצות הברית בחלק גדול, אלא אם כן אתה רוצה בג'ורנל של אוניברסיטת שיקגו, הרווארד. אבל לא, בארץ אבל לא משתמשים בציטוט של שיקגו, משתמשים בציטוט של APA. אתם עושים קליק, עושים קונטרול C, מעתיקים. הולכים לעבודה שלכם, ובביבליוגרפיה עושים קונטרול V. יש לך את הציטוט, רק תזיז אותו שמאלה. בסדר? הנה צוטטתי. עכשיו, יהיה לכם כמה מאמרים שם, כן? תארגנו אותם לפי א' ב', הוא עושה את זה אוטומטית. צריך את שם המחבר, המשפחה פלוס הפרטי. משפחה פלוס פרטי. בסדר? בסדר? אבל אתם לא צריכים לזכור, שמים שנה, אחרי זה את הכותרת של המאמר, אחרי זה באיזה ג'ורנל זה יתפרסם. אז זה ב-accounting research, אוקיי? אבל לא צריך לזכור, גוגל סקולר עשה את העבודה. פעם הייתי מלמד את זה, משקיע בזה זמן, מי שרוצה, אתה רואה את המבנה אוטומטית מכאן, המבנה הוא, הגוגל סקולר עושה את זה אוטומטית. בסדר? סדרו אותם רק לפי א' ב', אוקיי? לא לפי השנה, לפי א' ב'. בסדר? בגור. מעולה. זה נועל לנו את כל מבנה העבודה. בעצם עכשיו אין לכם שום מחסום, חוץ מלהתייעץ איתי מה אתה אומר על הפרק הזה, מה על הפרק הזה. זה אפשר לעשות באמת במפגשים האישיים. בסדר, חבר'ה? בגור. אני מציע... דיברתי עם מור אתמול או שלשום, שבגלל שאני מבזבז עכשיו את הזמן, אני מציע שכולכם תארגנו כבר את העבודה במבנה הזה. תשלחו לי אותה. תנסו לעשות את המקסימום, ואז נעשה לנו כל יום, אני אפגש עם שלושה, ארבעה, לא משנה, כל יום בשבוע הבא. עם כמה כבר, ואז...